כאשר אנחנו מתחילים עבודה חדשה, כדאי לברר אילו מגבלות סודיות חלות על העובדים. יש מקומות שבהם אפילו שמירה של מסמך מטעם העבודה על גבי המחשב האישי, מהווה הפרה של סעיף בחוזה ועלולה להותיר אתכם חשופים לסנקציות משמעתיות. לכן, חשוב לדעת מראש מה מותר ומה אסור בתחום אבטחת המידע בארגון שלכם.